שלום לכולם, הנה פרק מספר 4. האמת שאני חשבתי היום לקחת מנוחה קצת מדיאבלו, אבל הסתכלתי בפייסבוק וחברה מאוד טובה שלי כותבת לי, מתי יצא פרק 4? אז אני חשבתי לכתוב לה, תראי אני אקח את היום, אולי מחר, לא יודעת. תוך כדי שאני כותבת, פתאום נהיה בי חשק להמשיך, אז יאללה בואו נמשיך את זה. Resume game. חזרנו למוריאל שהיא כבר שלב 6. רמה 6. קיצור. עכשיו הכוח שלה הוא בשלב 6. מה אני כל כך מבזבזת זמן על השלב סלש רמה סלש מה שהיא לא תהיה. אוקיי. אנחנו פה. מה זה? זו עוד דרך להגיע לבית קברות ההוא שבו נלחמנו בכל הדברים האלה, ואני לא יודעת אם כדאי לי לקחת את הפורטל הזה, אין לי מושג. טוב, ולולה ומייקל עדיין לא הלכו לישון, אז אתם תשמעו אותם ברקע, מצטערת. ולפני שאני מתחילה, אני לא חשבתי עברו בסך הכל משהו כמו 3 ימים מאז שהתחלתי את ההקלטות האלה, וכבר יש לי יותר מ-10 צפיות לכל הקלטה, שזה הישג רציני בשבילי. בכמה ימים להשיג 10 צפיות זה הישג. זה הישג מאוד גדול. אז אני מניחה שבסוף החודש כבר יהיו לי משהו כמו 500 צפיות, אני מקווה. אז תמשיכו לצפות, תמשיכו לשתף, ככה אני אמשיך להכין סרטונים. אז קדימה, בואו נמשיך! וואו. ככה זה עובד. אני שונאת את הבית קברות הזה. אני שונאת. מה יצא? מה יצא? לא. לא אכפת לי מה יוצא. אני עכשיו חוזרת להילחם בשלדים האלה, כי אין לי ברירה. מה זה? נו. נו! תיכנסי! כמה זמן לוקח להיכנס? אוקיי. לא, אני לא רוצה להילחם בהם! לא רוצה! לא, מה זה? את כל המתים הם יחזירו? אומייגאד! לא. אני לא רוצה להילחם. לא רוצה עכשיו. אני רוצה לשמור את כל הכוח שלי לשלב השלב. אוי ווי, מבוי סתום! מהר, מוריאל, מהר! המצב של החיים שלך לא טוב! עוד מבוי סתום! לא. טעות גדולה. הנה, מוות על ההתחלה. מה זה? לא, שלא תאבד את ה... שלא תאבד את זה. מה זה? חבל. טוב, כנראה שאני כן צריכה להרוג מפלצות. אין לי ברירה. רווייב! נו! למה? נו. אוקיי. רווייב. די. אוקיי. לא, אני לא רוצה לצאת כל כך מהר. אוקיי, עכשיו אנחנו נצטרך להילחם. אין ברירה. ניסיתי לעשות את זה בדרך הקלה, לא עבד לי, אז אין ברירה, אני אצטרך להילחם. מה? לא! יו, יש באגים במשחק וזה מפריע לי! מה זה? למה היא כל כך איטית? אוי ווי, הם מטביעים אותי. נו, מה זה? תזרקי חרבות. למה הם לא מתים? אימאלה, מה זה? יו. תמות כבר! מה קורה במשחק היום? מה קורה? אני לא בנויה למצבים האלה. רגע, לאן אני הולכת? אני צריכה לפי המפה. למה אני לא הולכת לפי המפה? מיכל, תקשיבי למפה. יייס! למה לפה? מה קורה למשחק היום? אני לא מבינה. נו!
נו, אחד, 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 אחד. נו, מה קורה במשחק היום? מה קורה? אה? מה הולך פה? יו, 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 משהו. Oh my god, לא, לא. מנסים לחרפן אותי היום. כן, זה מה שמנסים לעשות, לחרפן אותי, נכון? אתם מנסים לחרפן אותי היום. משהו לא בסדר במשחק. לא, משהו פה לא בסדר, באמת, ואני לא אוהבת את זה. תמותו, תמותו, תמותו. My hatred is too low. Like I care. What do I care? Believe me, I don't. Wow. משהו לא בסדר במשחק שלי. דווקא היום, מכל הימים, המשחק חייב לעשות לי צ'יי! ביי ביי. עוד, עוד אימפ. לא, עוד פעם, עוד פעם, לא, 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 אני ערה לכל כיוון, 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 תמות. לא, משהו פה לא בסדר במשחק הזה. לא, משהו לא בסדר. אני מצטערת, המשחק לא בסדר. וואי! או, או, התחלנו, או. למה אני חוזרת לפה אם זה מבוי סתום? למה? חיים? אינבנטורי? או, עכשיו! עכשיו! מצטערת, חכו שנייה. הלו? הלו? מה? אני אוציא אותו יותר מאוחר, אני לא אבוא איתכם, אני קצת עסוקה. אני עוד מעט אוציא אותה, אני קצת עסוקה. אוי אלוהים. טוב, ביי. אין לי ברירה, אני צריכה לצאת מהמשחק. מה אני עושה? אוקיי. אז זה היה די מוזר. אני אעלה את הסרטון הזה, אבל אני מצטערת, אנחנו נאלץ להמשיך פעם הבאה, כי אני צריכה להוציא את הכלבה שלי, והיא לא יכולה לחכות. אז לא נעים לי. אז נדבר כבר, אני אעלה סרטון יותר מאוחר, אני מקווה. ביי!